חיבור לתשוקה, כל הכלים, המניפה, המצגת, אפיון הקפסולה, והבנו מה החוזקות והערך העצמי שלו מתוך הכדורסל. עכשיו, מה בעצם הייתה הדרישה שלו? הוא בא ואמר לי, תשמעי, אני סביב גיל ה-30, אני כדורסלן, נכון זה צעיר, אבל בכדורסל, בגלל שזה פיזי, אז הקריירה נגמרת יחסית מוקדם, ואני רוצה להתחיל לסלול את הנתיב שלי, מה אני אמור להיות אחר כך. זה מאוד ללחיץ אותו. אז התחלנו להבין מה אפיין אותו בתוך הכדורסל. אז הוא אמר, תשמעי, יש לי יכולות הובלה, יש לי חשיבה אסטרטגית, אני יודע לתכנן מהלכים, אני מוצאת עצמי שאני גם מנטורינג, כי בהפסקות אני נותן ייעוץ לחבר'ה שנמצאים איתי, הוא גם מתאפיין בדבקות במטרה ונחישות, וככה הגענו לכל המאפיינים שמאפיינים אותו, ואז הוא אומר לי, סבבה, יופי, הכל טוב ויפה, אבל איך אני לעזאזל לוקח את הדברים האלה, ולאן אני הולך עם זה עכשיו? כאילו, האקסיומות שהציקו לו, שחסמו אותו בתהליך, זה אחד שהוא לא ראה את ההקשר, כלומר, להכיר במה שיש בו, כדי שזה יתאים לכישורים או לעיסוקים אחרים, והדבר השני שחסם אותו זה הוא היה נורא נעול על זה שכדי להגיע למקום אחר הוא חייב שיהיה לו את הניסיון ואת ההשכלה הספציפיים. הוא לא יכול היה להישען על מה שהוא מביא איתו. וזה בסדר, יכול להיות שבאמת אנחנו היינו צריכים להבין מזה שהוא צריך ללמוד משהו. במקרה שלו זה לא היה נכון, אבל יכול להיות שעם נועצים אחרים, אנחנו נגיד בנקודה הזאת, אתם זוכרים שנתתי את השלבים של המודל, אז אמרתי שאנחנו עובדים בשני קווים מקבילים, פיתוח אישי, פנימי, ופיתוח מקצועי. אז יכול להיות שבנקודה כזאת אנחנו נבוא ונגיד, אוקיי, תכף אנחנו נאפיין את היעד שלך, ובוא נגזור מזה איזה קורס עכשיו אתה צריך לעשות, או איזה לימודים אתה צריך ללכת, זה גם אפשרות. אוקיי, המשכנו. אז גישרנו על הפער הזה ופתחנו את סקלת האפשרויות, כלומר, הוא עבד על המרה של האקסיומות החוסמות, לצאת מהזווית הצרה של איך שהוא חשב על זה, ורגע להסכים להיפתח, אני לא יודע את מה שאני לא יודע, אבל אני מבקש שנייה לראות איזה עוד אפשרויות מתקיימות עבורי. אם אני מגיע בלי ניסיון ובלי השכלה ששונים מהכדורסל, וואלה, בסקרנות לאן זה יכול להוביל אותי, אוקיי? הדבר הבא היה מיקוד במה ולא באיך. רגע, אל תקפוץ לעשייה, אנחנו מגיעים לשם, אני לא משאירה אותך באוויר, אנחנו בסוף יורדים לקרקע, אבל כדי לגלות את האיך, אתה חייב שנייה להסכים לאפיין את המה בכלל, להסכים להיות מושרה בהשראה, ומהמקום הזה, בהתחלה הוא כל הזמן נלחץ, הוא אמר לי, תקשיבי, שלחת לי את השאלות, ואני פשוט אין לי תשובות, אני לא יודע לעלות על השאלות האלה. אז ברגע שהוא שחרר את הלחץ שלו ואת המיקוד באיך זה יקרה ומה יהיה וזה, הוא יכול היה להתחיל לענות על השאלות האלה. ואני חושבת שיש לי את השיחה הזאת מוקלטת, הוא התקשר אליי יום למחרת, ואני פשוט התחלתי לבכות, כי התרגשתי מזה שהשיטה הזאת פעם אחר פעם מוכיחה את עצמה באיך שהיא עובדת. מה קרה? הוא אמר לי, לילה אחד, אני מתעורר בשתיים בלילה, ואת לא מבינה, פתאום כאילו נפתח איזה ערוץ של השראה, וכתבתי תוכנית עבודה מדויקת, כאילו נכתב לו הרעיון. ואז הוא התקשר לספר לי, אני הולך להיות מנחה בארגונים, בנושא מנהיגות, עבודת צוות והובלה, על בסיס מה שאני מביא איתי מהכדורסל, ויותר מזה, הכי מגניב היה שהרי בארגונים ובמקומות עבודה שכל היום עובדים מול מחשב ובתוך משרד, אז נכנס כל הקטע של הספורט, כי צריך רגע לנוע, זה הוכח שזה אפקטיבי הרבה יותר, והוא יכול אפילו לשלב, לעשות להם איזה מיני אימון כזה בתוך ההרצאות. זאת אומרת שנפתח לו אופק שבכלל לא היה בספקטרום של האפשרויות שלו לפני כן. ומכאן אמרנו יורדים לקרקע, אז התחלנו לכתוב תוכנית עבודה. הגדרת חזון, מי קהלי היעד שלך, לאן אתה רוצה ללכת, מה זה אומר, איזה תכנים, ומעבר גם ליועצת שיווקית כדי להתחיל ליצור את מהלך השיווק עבור זה.